וגבי הייתה מורה שלי לחוזים. ואם אני יודע חוזים, זה בזכות גבי. תכף נספר אנקדוטה. וגבי הייתה מורה מיוחדת במינה, ומבחינתי איזשהו כוכב צפון. מורה שלי. מבחינתי באמת איזשהו כוכב צפון, ולא רק בקיאותה בחוק, בדין, בפסיקה ומה שקשור בלימודים, אלא מבחינת האנוש שבה. גבי הייתה גבי, כך קראנו לה, והיא הייתה חברה של התלמידים. פשוט חברה של התלמידים. יכולנו לשבת איתה בהפסקות, היא דילגה על ההפסקות, כמו שאומרים, היא ישבה עם התלמידים, ובביתה הייתה לה תלמידה, חברה מאוד טובה, נורית שפירה, נכון? זכרה לברכה, שנהרגה בצומת, בירידה של מוצא, כן, מסעית רדפה אחריה, וגם הייתה תלמידה של גבי, והיו חברות טובות. ולא קרובה שלך. לא, לא. והחברותה הזו והקשר בין מורה לתלמיד מכניס רוח חיים ורצון ללמוד הרבה יותר מאשר מורים אם הם פורמליסטים או יוצרים איזשהו דיסטנס בין התלמיד למורה, וזו גדולתה של גבי.